מבחינתי היום הזה הוא בעצם יריית פתיחה לכל תהליכי החקר שאנחנו עושים, גם בכיתות ו' וגם בכיתה ט', מתוך מטרה שאנחנו ממש מאמינים שחשיבה מדעית פוגשת את התלמידים בכמה דיסציפלינות. המטרה לחשוף את הילדים לכל מקצועות הסטם שלהם, מקצועות מכווני עתיד, מתוך אמונה שאם באמת מייצרים להם תמונת עתיד טובה יותר, הילדים חולמים וחולמים בגדול, ומצוינות בעצם זה המפתח לשינוי חברתי. הבחירה והחזון החינוכי שבנינו פה דיבר על ליצור תלמידים שהם סקרנים, חוקרים, תלמידים שמרגישים שייכות למקום ויש תחושת גאווה. והסטים והעיסוק במדעים חשבנו שהוא בדיוק הפלטפורמה הנכונה לייצר פה איזושהי חוויה חינוכית משמעותית. אני רוצה להודות על כל שיתוף הפעולה, כי מה שאני רואה כאן היום לא ניתן לבצע את זה באופן עצמאי. מה ששמעתי היום מהתלמידים זה גם את הסקרנות שלהם לנושא המדע, ההתלהבות שלהם, על הגילויים שלהם והעבודה ביחד שהם עושים והניסויים שהם עושים, ובסוף רואים תוצאות. הרגשתי שאני באמת עושה שינוי אצלם, נתתי להם משהו שהם לא ידעו לפני, וזה היה ממש כיף, כי אני עברתי להם חלק מהידע שלי. אני חושבת שזו באמת למידה משמעותית, למידה שבאמת למדים ממנה, ולא משהו רגיל, פרונטלי, כמו ביום-יום, זה משהו קצת אחר. תכננו חמש ניסויים, הסברתי להם מה צריך לעשות בכל ניסוי, מה מבצעים, איך מבצעים את הניסוי. אנחנו רוצים שיהיו מדעניות צעירות. התלמידים שלנו הופכים להיות מנטורים, שזה חלק מהלמידה שלהם, של איך לעשות עבודת חקר. כשתלמיד צריך להיות מנטור, הוא חייב ללמוד איך שואלים שאלת חקר, איך בונים חקר, תהליך חקר, ואיך עושים את זה, ועוד יותר איך מעבירים אותו כדי שיבינו אותך. עשינו ניסויים על טילים, עכשיו בחוץ אנחנו עושים גם עוד את הניסוי האחרון שלנו להיום. השותפות עם מוזיאון המדע, עם אורט, עם אוסוס, עם טכנודע חדרה, עם המדעטק, עם עמותת אופנים, אני בטוחה שכל אלה יגרמו לדברים להיות הרבה יותר משמעותיים. באנו לדבר על יצורים חיים שנמצאים בסביבה הימית והמימית, וגם לקחת עולם קטן ולעשות אותו בגדול, כדי לפתוח להם קצת את ההבנה שהדברים שאנחנו רואים הם לא מובנים מאליהם, וקצת יותר להתפלא על כל מה שקורה מסביב. אנחנו מלמדים ילדים אסטרונומיה, כוכבי לכת, מערכת השמש, ויש הרבה מאוד ילדים שזה, במיוחד בגילאים האלה, שזה מה שמעניין אותם. מעניין אותם כוכבים ומעניין אותם כוכבי לכת. הם יודעים קצת והם תמיד ירצו לשאול יותר. עמותת אופנים זו עמותה שמפעילה פעילויות העשרה בתחומים של מדעים וטכנולוגיה, במטרה לייצר הזדמנות שווה לילדים הגרים ברחבי הפריפריה. כחלק משיתוף הפעולה יחד עם טירת כרמל אנחנו עושים בעצם, נמצאים פה ביום הזה לפעילות בתחום המייקרים. אני מאוד נלהב לראות פה את התלמידים גם נהנים וגם מאוד סקרנים ורוצים לדעת משהו שלא קורה ככה ביום יום שאנחנו מעבירים את הדברים בצורה רגילה, וזה מאוד כיף ומאוד מענה ואני מקווה שיהיו עוד כאלה. אני חייב לברך כי מה שלנו במדינה, אפשר לומר היתרון של המדינה שלנו, זה בתחום הידע ובתחום הזה של המדע והטכנולוגיה ובתחום הבריאות, וזה מביא אותם לא רק לסקרנות, אלא יוביל אותם למקצועות העתידיים שאנחנו מתכננים לגביהם. אם בעצם הילדים יחוו איזושהי חוויה מאוד מאוד חיובית, הם יחזרו לתוך הכיתות שלהם וירצו לעשות מדע ואולי ייקחו משהו משמעותי, ואם אנחנו נצליח לייצר אצלם את הברק בעיניים, אז אשרנו.